היי hey, חברים, בסרטון הזה אני רוצה לדבר על תקלה EHO במייבשים של אלקטרולוקס אייגה. אני רוצה להסביר בעצם מה המשמעות של הדבר הזה. אז רגע אני עובר לצילום של המייבש עצמו, וניתן לכם הסבר קצר. אוקיי, okay, המשמעות של זה מייבש במקרה הזה מייבש של אלקטרולוקס, איי בעצם זה אותו יצרן, איי בעצם זה נוסי. בואו נגיד ככה ש-90% מהמקרים הבעיה היא בעיה בכרטיס, זה הכרטיס הראשי, כאן הוא בעצם יושב מצד ימין של המייבש. מה שאני עושה, 10% נוספים, זה בעצם החיישן הזה שיושב בתעלה, ברגע שהוא מלמטה סתום, זה יכול לאותת על התקלה. 아... המשמעות של הסרטון הזה זה בעצם לא שתפרקו ותראו אם הרגש סתום, לא סתום, כן סתום. בעצם ברגע שאתם מזמינים תכנאי לעשות את השירות הזה, ברור שאם תרצו שאני אתן לכם שירות, אז הפרטים שלי נמצאים בתחתית הסרטון. אני מדבר באופן כללי, שתבינו מה, מה המשמעות של הדבר הזה. 90% זה בא בכרטיס, 10% זה באמת... החיישן שהוא סתום, הוא משדר לכרטיס איתות של התקלה הזאת. מה שאני עושה בעצם זה אני מגיע אליכם, קודם כל בודק אם הרגש הזה באמת סתום, על מנת להוריד ספק שבאמת זה לא יכולה להיות תקלה שהיא בעצם תקלה קטנה ופשוטה, לפרק ולנקות את החיישן ולסגור והכל בסדר. אבל בעצם הבדיקה הזאת של החיישן זה חלק מהתיקון גם של הכרטיס. אתם מוזמנים, אני בסרטון לא אגיד כמה זה עולה, אבל כן יכולים להתקשר אליי לקבל הצעת מחיר. מה שאני עושה, אני מפרק את הכרטיס הזה. הכרטיסים האלה עוברים תיקון, וגם תיקון שצריך להבין בעצם מה התיקון, מה הבעיה בתוך הכרטיס, על מנת לפתור תקלה של הדבר הזה. אני מגיע אליכם בודק שהחיישן הוא בעצם נקי. אם הוא סתום, מנק, מנקה אותו ולראות אם, אם בעצם זה פתר את הבעיה. אם זה לא פתר את הבעיה, אני פשוט מפרק את, ה, את הכרטיס הזה, לוקח את זה למעבדה, מתקן וגג יום-יומיים. בדרך כלל, ברוב המקרים זה יום למחרת, אני כבר אצלכם עם הכרטיס מתוקן ומוכן, מרכיב אותו בחזרה, והמייבש חוזר לעבוד, נותן לזה גם אחריות על התיקון. Uh, כמובן שעלות הביקור והבדיקה של החיישן מתקזז מעלות התיקון הכללי של, ה של העבודה הזאת אז אתם uh, מוזמנים להתקשר אליי, ליצור איתי קשר, uh, לקבל הצעת מחיר uh, עכשיו אתם מבינים בעצם מה המשמעות של התקלה הזאת התופעה של התקלה EHO זה קורה או ברגע שמדליקים פשוט את המייבש ואז מייד צצה תקלה, או שבעצם אה, זה במהלך אה, פעולה, זה פעם קורה, פעם לא קורה. הרבה פעמים התקלה מתחילה בזה שזה פעם קורה ופעם לא קורה, ואחרי זה זה מופיע באופן קבוע, ואז אי אפשר בכלל להפעיל את המייבש. אין אפשרות.